יש מסלול מסוים שאדם צריך לעבור אותו. גם יהודי כזה, פעם פירצנו שאלה נוראית, גם אדם כזה שחזר בתשובה בגיל 32 או בגיל 48 או בגיל 65 פתאום התעורר לתשובה. יש כאלה שזוכים לחזור בתשובה בגיל 16, בגיל 14, כל אחד בגיל שלו פתאום מתוודע לאמת ועושה סוויץ' בחיים, הולך לישיבה, מתחזק, בונה את עצמו. אבל בגיל 48, אולי הוא כבר נשוי, ילדים, מה יעשה עכשיו? הולך לישיבה, עזב את האישה ואת הילדים? הפקרות. אז מה יעשה? אז אדם שואל את עצמו שאלה פשוטה, הוא רואה את השכן, ילד בן 13, הלך לישיבה. הורים חילונים, הוא הלך לישיבה. קיבל אור כזה, הלך לישיבה. פתאום אתה רואה אותו גודל, זה, בחור ישיבה, עוד 10 שנים נהיה תלמיד חכם. אתה אומר, אך, תראה מה, הוא מסכן, בן 48 רק התעורר. אז מה, עכשיו, מילא זה, זה בעיה אחת. בעיה שנייה, זה התוצאות. הרי אם היו עבירות עד היום, עד גיל כזה, אז עכשיו הוא גם כן צריך לסבול בגלל העבירות האלו. אחרי הכל, אם התנהגת יפה, אז הכל יהיה חלק, עשית שטויות, לא ידעת אמנם, תינוק שנשבע, לא ידעת כלום. אבל על כל פנים, תומות הצטברו פה. והתומות שהצטברו, צריך להתנקות מהן. והניקוי עצמו, זה גם תהליך לא פשוט. אז המסכן הזה עד 48 או עד 65 צבר לכלוכים. לך להתנקה מכל הלכלוכים האלו. זה תהליך לא פשוט. אז נניח שלא מקבל מכות, אבל עצם התהליך של הניקוי הוא כשלעצמו גם כן תהליך לא פשוט. הוא שואל עצמו למה זה ככה, למה זה? אלא מה התירוץ? התירוץ שבדיוק מתי שגזר חוכמתו יתברך. לפי הגלגולים שלו, באיזה גיל יגלו לו את האמת. ועד אותו גיל, כל מה שהוא צבר, זה הכל חשבון של גלגולים. שמכאן ואילך, כל מה שהוא יסבול בגלל המסלול הזה, זה תיקון לא על הגלגול הזה, כי בגלגול הזה הוא לא היה השם עד עכשיו, הוא לא ידע כלום. התיקון למפרע על גלגולים קודמים. ובעצם, החשבון מדויק ומתוקתק. אם עד גיל 65 לא ידעת כלום, פתאום התעוררת, ועכשיו אתה לא סובל בגיל 65 ואילך, אבל על כל פנים התעברו פה לכלוכים, שרק הניקוי שלהם לבד, זה כבר תהליך. אז הוא ישאל, למה עשו לי את זה? התירוץ, כך גזר חוכמתו התברך, בגלל כל חשבון של כל הגלגולים, עד הגיל הזה, לא תדע, מהגיל הזה ואילך. כל מה שעובר זה תיקון על הגלגולים, כי הכל פה מדויק, מדויק. אין שום בספוט פה, הכל מדויק. ורק האדם מהמצאת הקושיות שלו הורס לעצמו.